לכולם. אני שמח לארח את פרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון לשעבר. הסטודנטים כאן זה הסטודנטים שאני מלמד אותם, ואין כמעט שיעור שאנחנו לא מזכירים אותך ואת דעותיך, וגם הרבה פעמים מתווכחים איתם. אני רוצה לספר בשתי דקות מה היה השיעור הגדול ביותר שלמדתי מהנשיא אהרון ברק. ואתם תתפלאו שהשיעור הזה בכלל לא היה בתחום המשפט. מעשה שהיה כך היה. במקום אחר שאני מלמד, הזמינו את נשיא בית המשפט העליון לבוא לביקור. שאלו אותו, כמה זמן אתה מוכן להקדיש לביקור? אז הוא אמר, 4 שעות. שאלו אותו, איך אתה רואה את הביקור, מה אתה רוצה לעשות בביקור? אז הוא אמר, אני רוצה להיכנס ל4 כיתות, ובכל כיתה יהיו שאלות ותשובות של הסטודנט. הלכתי לדיקן של אותו מקום, אמרתי לו, תשמע, יש לי בקשה ממך. תבקש מנשיא בית המשפט העליון, שבשיעור שלי הוא יאפשר לי להגיד את הביקורת שיש לי עליו, ואם הוא ירצה, יענה. הרגשתי שהדיקן, אדם יצא לו מהפנים, כולו חילו רעדה. אמרתי לו, תשמע, אל תפחד, מה יכול להיות? מקסימום המזכירה של נשיא בית המשפט העליון תודיע לך שהיא לא מסכימה. כעבור יומיים הגיעה תשובה, הנשיא מסכים. ואז שמעו שאני אדבר על דברים על השופט ברק ואת הביקורת שיש לי. האולם כולו היה מלא מפה לפה, הגיעו אורחים, מרצים, ישבו על החלונות. ואז מגיע נשיא בית המשפט העליון של מדינת ישראל. יושב על השולחן בבמה, ובמשך 45 דקות שומע מה שיש לי להגיד על דרכו ועל שיטותיו המשפטיות. והוא יושב עם עיפרון וכותב לעצמו הערות, ואחר כך במשך שעה עונה לי על ההערות שלי. ואמרתי לעצמי, אם זאת עם מידת הענווה של נשיא בית המשפט העליון של מדינת ישראל, אין מידה גדולה מזו. וזה השיעור שלי, וכל מי ששמע אז וראה ולמד שככל שהאדם גדול יותר, הוא יכול להרשות לעצמו להיות ענב יותר. לדעתי יש לנו הרבה אנשים בארץ שגדולתם היא בקו ישר לענבותם, אין להם לא ענבה ולא גדולה. אז אני רוצה באמת להודות לך על השיעור הזה שלמדת עליו. ואני רוצה להתחיל, אתה אומנם מתעקש לטעון שאתה לא עוסק בפילוסופיה. אתה כותב באחד המאמרים שלך שאתה אקלקטיקן, שאתה נותן את הפתרון הטוב ביותר מכל שיטה שניתן. אני בכל זאת לא מסכים, אני חושב שאתה אחד מגדולי הפילוסופים של המשפט. ואני רוצה להתחיל בשאלה הבאה. בצעירותך, כשהיית ילד, אתה היית בגטו קובנה. כילד סבלת את מוראות השואה, ואני יודע שיש לך עניין גדול מאוד בנושא של כבוד האדם. רציתי לשאול אם ההתייחסות המיוחדת שלך לכל מה שקשור בכבוד האדם קשור באיזשהו מקום בהיסטוריה האישית שלך, שראית שבני האדם ואפילו הנאורים ביותר יכולים לאבד צלם אנוש ולחסל את כבוד האדם, והאם אתה חושב שבאמת באמצעות המשפט אפשר לעגן את המושג הגדול והחשוב הזה שנקרא כבוד האדם? א', תודה רבה שבאתם לשמוע אותי, זה מאוד נעים. אני כל חיי כשופט, ועוד לפני זה כיועץ משפטי, אני עסקתי בהוראה, אף פעם לא הפסקתי ללמד. משום שאני א', משום שאימא שלי מורה, ואני אוהב ללמד.
ושנית, משום שאני חושב שזה חשוב, שהמורה בא ומבין את התלמידים, מבין מה שהתלמידים לא מבינים, ושהתלמידים יכולים להביא את עמדותיהם כלפי המורה. אני כל חיי נפגשתי עם סטודנטים, לא רק במקום שלימדתי בו, אלא הייתי עובר בין פקולטה לפקולטה, לאוניברסיטה לאוניברסיטה, ותמיד נהניתי מאוד, ולמדתי הרבה מהתלמידים שאיתם נפגשתי. ולכן, כשתבואו אתם לשאול שאלות, אנא תשאלו מה שעולה על רוחכם, תבקרו, ביקורת ברוח חריפה ביותר. אלה הם חיי, השערות הלבנות שאתם רואים על ראשי, עכשיו זה כבר עניין של גיל, אבל יש לי כבר אותם די הרבה שנים, וזה נובע מכך שתמיד הייתי שנוי במחלוקת, תמיד היו לי מאבקים לא פשוטים על עמדותיי ודעותיי, ואני מכבד כל אחד על פי עמדותיו שלו. אנשים הכי מבקרים אותי, היו מטובי ידידיי. האחד תמיד לא הפריע לשני. אגב, כתוצאה מכך גם, כשהייתה לי השוואה על דרך מינויים של שופטים, אני אף פעם לא שאלתי את עצמי, האם המועמד הזה יסכים לדעות שלי או לא יסכים לדעות שלי. אף פעם לא שאלתי את השאלה. זאת אגדה שמתהלכת שאני התנגדתי למינויים של פלוני או פלונית, משום שלא הסכמתי לדעתי, זה אף פעם לא היה נכון. אם תראו את שופטי בית המשפט העליון, שמונו בזמני, הם רחוקים, חלק מהם, רחוק מלהסכים לדעתי, כרחוק למזרח ממנו. לכן אני שמח להיות פה היום, ואשמח לכל שאלה שאתם תשאלו אותי, ואני מתחיל בתשובה לשאלה הראשונה. כן, אני עברתי את השואה, הייתי ילד בעצם, כך שאני מניח שעברתי אותה בצורה קלה יותר מאשר הוריי. אבל כשנכנסנו לגטו הייתי בן 5, וכשיצאנו, כשהמלחמה הסתיימה, הייתי בן 8. ואחר כך עוד נדדנו על פני אירופה עוד שנתיים, הייתי לארץ ב-47, הייתי אז בן 11, אני בן 36. כך שהייתי ילד, אבל ילד שזוכר היטב את מה שהיה, ויכול היה להפיק לקחים ממה שאתה. האמת ניתנה לאמר ששנים רבות לא נתתי לעצמי דין בחשבון, לא שאלתי את עצמי את השאלה שאתה שאלת. הפעם הראשונה שהשאלה הזאת, לראות איך השפיע הניסיון האישי הזאת של השואה וגם מה שקרה אחרי השואה, הייתי כפליט שנרדף בכל אירופה עד שהגענו לארץ ב-47 כדי לא לפספס ולא להפסיד את מלחמת השחרור כמובן. שנים על גבי שנים לא נתתי לעצמי לדעתי לשאלה באיזה מידה הניסיון האישי הזה השפיע או ניצב את הפסיקה שלי. פעם ראשונה שהתחלתי לחשוב על זה ברצינות הייתה כשנתבקשתי להיפגש עם קבוצה, ביד ושם, עם קבוצה של מורים. ומראש נאמר לי שזאת תהיה השאלה שבאותה הם ירצו לדבר עליהם. ואני תמיד התרחקתי ואני עדיין ממשיך להתרחק מכל הסכונה של שואה. לא ביד ושם ולא בניגוד יוצאי ליטא ולא בכל מיני גורמים ואיגודים מהסוג הזה. אבל השאלה הזאת הטרידה אותי, ואז נתתי תשובה, ואני אתן לכם את התשובה, אתן לך את התשובה, אבל אני כבר אומר, אני לא בטוח שהיא תשובה נכונה. זאת אומרת, אני לא בטוח האם זה כדבר סובייקטיבי שהשפיע עליי, או שזאת איזושהי רציונליזציה שאני עשיתי אחרי מאחר הזה, אינני יודע. אבל על כל פנים, את הדברים האלה אמרתי עוד לפני צאת חוק יסוד כבוד האדם וחירותו. כך שאני חושב שהדברים האלה כנראה הם עמוקים אצלי שם, אי שם בפנים. ומה שאני אמרתי להם זה שני דברים, זה את הדברים הבאים. ראשית,
אני חושב שאחד הלקחים העיקריים שאני הסקתי מהאסון שעבר על העם היהודי שעבר על יהדות ליטא, ש95% ממנה נרצחו בשואה, אולי אחת המדינות שפעלתנות הגרמנית והליטאית הייתה הגדולה ביותר. אנחנו נכנסנו לגטו, אני חושב 5,000 ילדים ניצלו כ-200. אז אתם יכולים לתאר לעצמכם שכל אחד מה-200 האלה זה מערכת שלמה של ניסים, אחד אחרי השני. ואני חושב שאחד הלקחים שלי היא המרכזיות של המדינה, של קיום המדינה, של ביטחון המדינה. אני מאמין באמונה שלמה שאילו הייתה לנו מדינה אז, הדברים היו מתגלגלים אחרים. לא שהיינו הולכים להילחם נגד הנאצים ומנצחים אותם, אבל הדברים היו מתגלגלים אחרת. לא הרי מדינה, כי הרי יישוב כפי שהיינו אז. הקול שלנו היה נשמע בעוצמה הרבה יותר גדולה. ומכאן אגב, העמדה שלי למדינה תמיד הייתה עמדה של כבדהו וחשדהו, אבל לא רק חשדהו. עכשיו, הגישה האמריקאית למשל, המשפט החוקתי האמריקאי למדינה, היא החשדהו. ניסיון שלהם כלפי השלטון, כלפי השלטון של המלך האנגלי, הייתה שהמלך הוא זה שמנע את העצמאות שלהם, המלך הוא זה שמנע את זכויות האדם שלהם, השוויון שלהם, ואנחנו נלחמים, ואנחנו ניצחנו את המלך, ולכן ה-First Amendment מתחיל Parliament should make no law. No state shall. זאת אומרת, כל הזכויות הן זכויות שליליות. לבוא מה שהמדינה לא תעשה. הסכנה הייתה פעילות היתר של המדינה. זאת לא הגישה שלי. מבחינתי, המדינה היא התגשמות של חלום. חלום של דורות. אבי היה ציוני, אבי היה מנהל הסוכנות, מנהל המשרד הארץ ישראלי בליטא. כלומר, בידיו אגב הגיעו הסרטיפיקטים, שבאמצעותם אפשר היה לעלות לארץ. וזאת הייתה פעילות חשובה מאוד, בעיקר אחרי 39, שפולניה נרבשה. ולפני שפולניה נרבשה, תוך כדי כך התחילה בריחה של יהודים בפולניה, והם עברו לליטא, משום שליטא אז לא נרבשה. ליטא נרבשה במבצע ברברוסה, ב-41. אז היו שנתיים של שלטון רוסי בליטא, ואבי היה מנהל המשרד הארץ ישראלי, ואני ספגתי את הציונות, את התחושה הזאת, בבית. וכל כך ציוני הוא היה, שאפילו לא נתן סרטיפיקט לאשתו ולבנו. עד כדי כך. היושר של הימים האלה. לכן קיום המדינה בעיניי הוא מרכזי. הנקודה השנייה היא בנקודה שאתה העלית. וזה כבוד האדם. האדם. אתה הצבעת על כך מנקודת מבט הסתכלות על הגרמנים, שהם באמת כבוד האדם שלהם, כבוד האדם שלהם נרמס, בכך שהם ניסו לרמוס את כבוד האדם שלהם. ובאמת התחושה שלא לעולם חוסן, שאם במדינתם של גתה ושל היינה ושל בטהובן ושל באך, יכולה לצוץ התופעה הנאצית, היא יכולה לצוץ גם במקומות אחרים. ולכן אמרתי בשום הקודם, אם לא נגן על הדמוקרטיה, הדמוקרטיה לא תגן עליה. והסעיף הראשון בחוקה הגרמנית החדשה זה כבוד האדם. ערך של האדם. וזאת זכות כל כך חזקה שהיא לא ניתנת להגבלות. כלומר, פסקת ההגבלה שיש אצלנו, ושיש גם אצלם, לא חלה בכבוד האדם. ולא רק זאת פסקת נצחיות, אי אפשר לשנות אותה. שום תיקון חוקתי לא יכול לתקן את כבוד האדם. וכל זה על שומה, על שום שהם היו המפירים העיקריים של כבוד האדם. מכאן החשיבות של זה, בעיניי. וגם חשיבות בהקשר האחר. הגרמנים ניסו לא רק לרצוח אותנו, הם רצחו גם אחרים. אני חושב שבמלחמת העולם הראשונה נרצחו כ-20 מיליון אנשים. 6 מיליון אנחנו.
הם לא רק ניסו לרצוח אותנו, הם גם ניסו לקחת מאיתנו את צלם האדם. הם ניסו לקחת מאיתנו את כבודנו כבני אנוש. בגטו, בטרבלינקה למשל, אני ישבתי במשפט דמיון, אז בטרבלינקה למשל, היה, מחוץ למחנה שלי, מחנה השמדה טרבלינקה, היה בית ששם היה גר המפקד של המחנה. והייתם צריכים לראות איך שהמפקד של המחנה היה איש רך ונעים כלפי אשתו, כלפי ביתו, כל הזמן התלונן שהבת המסכנה הזאת צריכה לשאוף אוויר של בשר נקרח, משום שבשלב מסוים הם היו כל הגביעות שהוציאו מתנורי, מהמקלחות, הציאניד, בהתחלה הם קברו את זה. אחר כך פתאום הם אמרו, זה יהיה סימן שעשינו את זה, הוציאו את כל הגופות ושרפו אותם. זה הריח נורא של שריפה. אז זה הפריע לו. כמה יפה הוא התנהג לכלב שלו. בצורה הרבה יותר אנושית, מי שהוא התנהג לכל אדם שהיה הולך בגטע קובנה. בשלב מסוים, ביולי 43, התרחשה שם מה שכנוי, מה שמכונה האקציה של הילדים, והייתה הוראה שכל הילדים עד גיל 9 צריכים להתאסף יחד עם ההורים שלהם באיזה כיכר. אגב, הכיכר המכונה, כיכר הדמוקרטיה. עד היום. ולקחו את כל הילדים עד גיל 9 ועזבו אותם. ועזבו אותם במקום. ולקחו אותם לפורט התשיעי, שזה גאי הרגש של יהדות גאי. למה? משום שהילדים הם לא בני אדם. הם לא הרגו חתולים ברחובות, הם לא הרגו כלבים, אבל ילדים הם הרגו. והניסיון הזה לפגוע בנו כבני אדם, באנושיות שבנו, הם לא הצליחו לפגוע. זה היה כישלון גדול שלנו. אתם לא מתארים לעצמכם כמה שבגטו, מ-41 עד 40 ועד סוף 44, היה גטו פעל, כמה שכבוד האדם נשמר על ידינו, על ידי היהודים בינם לבין עצמם. כמה שהייתה דאגה של אחד לזולתו, כמה שהיו חיי תרבות בגטו. הייתה תזמור, והיה תיאטרון, והייתה עזרה הדדית, ומה לא. וכל פעם הקהל הלך ונעשה קטן יותר, עד שבסוף, מה שנשאר, אספו והיה מצד המוות לאושוויץ. ולכן החשיבות בעיניי של כבוד האדם, אותו כבוד שהגרמנים רמסו אותו ושאנחנו ניסינו לשמור עליו עד כמה שיכולים. ולכן גם ברור שכבוד האדם זה לא רק כבודו. כבוד האדם זה כל דבר שקשור לאנושיותו של האדם. להיותו מוצור שנברא בצלם. ולכן זה כולל שוויון, לאוטונומיה של הרצון הפרטי, ולכן מחירים שעליהם יש במחלוקות בכל מיני פגישות שונות. כמובן, אתם רואים, הרצון לשמור על המדינה והרצון לשמור על זכויות האדם לא תמיד מסתדרים. ואז באה הגישה השלישית שלי, שאפיינה, אני חושב, את הפסיקה שלי יותר מכל דבר אחר, והוא הניסיון למצוא איזשהו איזון. איזושהי חיים ביחד בין הקיום הלאומי לבין הזכות של הפרט. וכתבתי לא פעם, חוקה אינה מרשם להתאבדות, וזכויות אדם אינם במה לכיליון לאומי, מצד אחד. אבל מצד שני, שעצם העובדה שזה למען הביטחון ולמען שלום הציבור, זה כשלעצמו לא מספיק. כדי להראות צידוק לפגוע בזכויות האדם. וצריך למצוא איזושהי דרך לאפשר את החיים המשותפים. והדרך הזאת מצאתי באמצעות המושגיות של סבירות ושל הגינות ושל מידתיות וכדומה, שכולם מה שמשותף לכל המושגיות הזאת, זה בעצם מושגיות שמבוססת על איזון בין שיקולים מתחרים של טובת הכלל ובזכות הפרט. זה תשובה. כן, לא, זה בסדר גמור. בעניין הזה רציתי לשאול, בעניין, אתה קורא לזה האיזון שבין
ביטחון המדינה ובין כבוד האדם. השופט מישאל חשין, ברעיון הפרישה שלו שהתפרסם בעיתון הארץ, אני מצטט, אומר, השופט אהרון ברק מוכן שיתפוצצו 30 עד 50 אנשים, אבל שיהיו זכויות אדם. אני לא מוכן. אני חושב כך, הוא חושב אחרת. לשמחתי הרבה, אני הייתי ברוב. אני יודע שאחרי זה הוא חזר בו מהדברים האלה, אבל אנחנו יודעים שאצל האנשים הדמונים, בדרך כלל האמירה הראשונה היא מה שנתכוונו אליה. לא, רבותיי, הייתי חלוק על השופט חשין בעניינים רבים. אבל תדעו לכם, אם יש גרדות במשפט, היא הייתה אצל חשין. לא אצלי, אצל חשין. חשין הוא באמת גאון במשפט. היינו לו עוד שניים כאלה. זוסמן וחיים כהן. אלה שיטתי, יש קלסיפיקציות אחרות. לכן אני לא... אני שנוי במחלוקת. יש בינינו מחלוקות גדולות בעניינים האלה. כשהוא מונה, ידעתי שהמחלוקות האלה ישנם, והייתי מאוד אינסטרומנטלי להעמיד בשבילו. ואני חושב שזה אחד המינויים הטובים ביותר שהיו בבית המשפט העליון. בשעתו, כשחיים כהן פרש, אמר, עשו לכבודו אירוע, ואמר מי שאמר, אם זה עמוס שפירא, אבל אני לא בטוח, עמוס שפירא אומר, אשרי וטוב לו לבית משפט שיש לו חיים כהן אחד. אשרי וטוב לו אחד, לא יותר. אז אשרי וטוב היה לבית המשפט העליון שלנו, שהיה לנו שופט כמו חשין. עכשיו לגבי האמירה הזאת, אני כשעצמי לא זוכר אותה, בוודאי אני לא חלק מה... אני לא מייחס את זה לשלילה, תוצאה מכך, לשופט חשין, משום שאני לא זוכר את זה. מה שהוא אמר בעצם, זה שבאיזונים בין הביטחון לבין הזכויות, נקודת האיזון שלי הייתה שונה מנקודת האיזון שלו. זאת היא האמירה החשובה, וזה נכון. לא לכל השופטים נקודת האיזון היא אותה נקודת איזון. אנשים שהם יותר זהירים למשל, או שבאופיין הם זהירים, הם אנשים שיקחו שולי ביטחון רחבים. בנקודת האיזון תהיה באחד, בתוך שקודר, מוכתבת על ידי כאן. אנשים שהם, שאינם, שאין להם את התכונה הזאת, לוקחים, מוכנים לקחת שולי ביטחון יותר צרים. בנקודת האיזון שלהם תהיה שונה. גם האקטיביזם והשיסון העצמי, גם זה שייך להם. שייך לסוגיה הזאת. ההבדל בין השופט חשין לביני בדבר הזה הוא רק בשאלה ההסתברותית. הרי ברור לגמרי שאם השאלה היא לתת מכה, לתת מכות רצח למחבל כדי שיגלה פצצה מתקתקת. זאת היא השאלה של המדינה. או להציל חיי אדם. אז אני לא חושב שיש מישהו שהיה, אם כך מעמידים לו את השאלה, היה אומר, בסדר, אז הוא מכות רצח, אבל תצילו חיי אדם. אבל זאת, לא כך מוצגת השאלה שבאה לבית המשפט. כשהבעיה מוצגת לבית המשפט, היא מוצגת האם זה ראוי שיהיו כללים, לראות מה שאני קניתי, בירוקרטיזציה של השימוש בכוח, בעינויים. או ש... או לא להכיר אותך. אני אמרתי לא להכיר אותך. משום שאני, החשש הגדול שלי והחשש הזה מתבסס שמתוך 1,000 מקרים, אולי אחד הוא מקרה כזה, ואולי גם זה לא. והתוצאה היא שהשאלה היא לא האחד מול האחד, שאז אתה אומר, אוקיי, תפעיל עינויים תציל, אלא האם זה נכון להפעיל עינויים ב-1,000 מקרים כדי למנוע את האחד, ואולי גם לא האחד, ואולי גם לא האחד הזה. לכן מה הפתרון שאני נתתי לעצמי? הוראה לעינויים היא לא חוקית.
אבל כאשר חוקר נמצא במצב שהוא מרגיש, הוא סובייקטיבית מרגיש, שזה מקרה שאם הוא לא יפעיל כוח, אנשים ימותו, והוא מחליט להפעיל כוח, הוא עשוי לזכות להגנה של צורך במשפט הפלילי. אתם רואים את ההבדל בין ההרשאה מראש, שיכולה שתכלול מאות רבות של מקרים, מבלי שתביאו לאפילו מקרה אחד, לבין המקרה, הגישה שלי הייתה, שכשיבוא המקרה האחד והיחיד, והנורא והיום הזה, אז המוסריות של האדם תגבר על הכל, הוא יפעיל את הכוח הזה, והוא אפילו יזכה להגנה מפני אחריות. וזאת היא המחלוקת, האם להכיר בך, לא להכיר בך. בית המשפט החוקתי הגרמני פסק כמו שאני פסק. הוא אמר, לא, עינויים אתה לא יכול לעשות אסלאם, הוא היה לא אדם. גם עינויים לו, הם אפילו פסקו שחוק של הפרלמנט הגרמני, לפיו מותר בסיטואציה של ספטמבר 11. זאת אומרת שיש מטוס שיש בו בני ערובה, והוא טס והוא הולך לפגוע באוכלוסייה ולהרוג הרבה אנשים. ושאין דרך אחרת למנוע את זה וכו' וכו', חיל האוויר הגרמני מותר לו לירות את המטוס ולפגוע בו, וכתוצאה מכך יהרגו כל בני ערובה. לא הייתה בעיה שאם זה מטוס ריק, רק טייסים, רק המחבלים, אבל אם זה מטוס שיש בו בני ערובה, מותר לעשות את זה, ובית המשפט החוקתי הגרמני אמר שזה לא חוקתי. אסור. שזה פוגע בכבוד האדם של בני ערובה, משום שהם הופכים להיות אמצעי כדי להגן, כדי לא לפגוע באנשים אחרים. ואסור, מהבחינה המשפטית, יש גם סבורים מהבחינה המוסרית, אסור להרוג אדם אחד כדי להציל חמישה בני אדם. יש דוגמאות בתחום תורת המוסר מאוד מאוד ידועות בדברים האלה, של הטרולים, שנוסע, הרכבת הקטנה שנוסעת, והיא הולכת לפגוע בחמישה אנשים, אבל אם תדחוף מישהו שעומד על יד זה, אז יתפול בחמישה אנשים. ינסו, מותר לעשות את זה? לזרוק אחד כדי להצליח חמישה? לזרוק אחד כדי להצליח חמישים? כדי להצליח חמש? אתם מבינים את הבעיה. אלה הן בעיות קשות, וגם הם אמרו לא, זה נוגד את כבוד האדם, אבל עשויה להיות הגנה בדיוק מה שאני פסקתי כמה שבועות. כמה שנים לפני כן. אבל אני בהחלט יכול להכיר שישנה גם עמדה אחרת. אני אגב לא מכיר שום בית משפט שנתן היתר לעינויים מראש. והחשש הוא לא המקרה הספציפי הזה של אחד נגד אחד, שאני חושב שכל שפטי הפותר אותו, כפי שאמרתי, אלא החשש של השימוש לרע, של הבירוקרטיזציה, של אחד נותן לשני הוראות, וכל אחד מסיר בעצמו את האחריות. מסיר בעצמו את האחריות. ועל זה הייתה מחלוקת ביני לבין השופט חשין. ואני בפסק דין, בפסק הדין של הדלה, בפסק הדין של איחוד משפחות, שהשופט חשין הציג את השאלה, חיים או חיי משפחה? אמרת, אם אתה מציג את הדילמה, חיים, הפגיעה בחיים של אותם בני המשפחה, איחוד משפחות יביאו לפגיעה בחיים של אנשים, של יהודים, של ערבים לפעמים. אם אתה מציג את זה חיים כנגד חיי משפחה, אני מרים את הידיים. ודאי שהחיים עדיפים לחיי משפחה. אבל זאת לא השאלה. זאת לא השאלה. השאלה שהייתה בתיק ההוא, ושימו לב, זאת לא הייתה שאלה של דמוגרפיה, זאת הייתה שאלה של ביטחון. כל התיק בנוי על ביטחון. המדינה לא טענה טיעונים דמוגרפיים, היא התנגדה לטיעונים דמוגרפיים, אמרה שאין טיעונים דמוגרפיים. ואני מאמין לה גם. שם היו שיקולי ביטחון. השאלה שם הייתה אחרת לגמרי. האם תוספת הביטחון שאתה מקבל במעבר מבדיקה אינדיבידואלית לאיסור מוחלט, שקול כנגד התוספת של הפגיעה בחיים של ילדים ושל בני זוג שנגרמים על ידי כך שבני הזוג צריכים לחיות בנפרד? זאת הייתה השאלה. וגם היא הייתה קשורה בשאלה מה מידת ההסתברות שאם תהיה איחוד משפחות וטרוריסט ייכנס, מה מידת ההסתברות שתהיה פגיעה? ואני כתבתי בפסק הדין
עצם העובדה שישנה הסתברות ולו רחוקה לא מספיקה. הראיה, ברור לגמרי, כזה זה מה שכתבתי בפסק הדין, שאם אנחנו נוריד את המהירות המותרת מ-90 קילומטר לשעה ל-20 קילומטר לשעה, יהרגו פחות מ-12 אנשים בשבוע, מה שקורה אצלנו. אף אחד לא מציע את זה. אז כולם, הם לא רגישים לחיי אדם? לא, אנחנו רגישים לחיי אדם. אבל צריכים לקחת בחשבון את ההסתברויות. ודמוקרטיה בנויה על נטילת סיכונים ועל לכן, חשים, רבותיי, תמיד התייחסו לדברים שנותן בכבוד גדול בשביל שהוא באמת מהגדולים שלנו. ויש לי מחלוקת איתו בנושא הזה. השופט ברק, יש תחושה, שגם אני שותף לה, שיש לך איזשהו סוג של התחשבנות עם הממסד הדתי, עם הלכה, עם בתי דין רבניים, ורציתי לשאול, א', האם זה נכון, האם הרושם נכון, וב', מה זה מבחינתך להיות יהודי? האם מבחינתך להיות יהודי זה רק העובדה שנולדת לאם יהודייה, או שיש ליהדותך גם משמעות נורמטיבית, כמו האופן שבו יהודים אמורים להתחתן, קצת אמורים לחיות, קצת שבת, קצת מועדים וכדומה? אצלי בחדר העבודה שלי יש תלויה תמונה אחת בלבד. זאת התמונה של סבא שלי. והסבא שלי היה רב ליטאי, כמו אלישי. כמו אלישי. אני בא משם. אני חושב שרובנו, לפחות כל אלה שנים שלי, גם באירופה וגם באסיה, רובנו, אם תלכו שניים, שלושה, ארבע דורות אחורה, אז כולנו היינו אנשים דתיים. אוהבות אבותינו היו אנשים דתיים. על כל פנים, אני בא ממשפחה של שורה ארוכה של רבנים, חרדים, מה שהיום נתפסים כחרדים. אין לי שום התחשבנות עם הממסד הדתי, ואין לי שום יחס שלילי אל הדת, ואל נושאי כליה של הדת. זה בכלל לא השם. יש לי כבוד גדול אליהם. אני עצמי לא איש דתי. אמי, שהייתה בת של רב, והיא כן הייתה קשורה, קשר הדוק עם אביה, אם כי הייתה מספרת לי שכשהוא היה רב דתי חרדי, שהיה יושב עם שפרי הקודש שלו, מתחת לזה הוא היה מחזיק את טולסטוי, ומדי פעם קורא טולסטוי. אבל כל ששת הילדים שלו, כולם גמרו אוניברסיטה, של סביב. אמי אחרי השואה, של כל משפחתה נרצחה בשואה, היא אמרה לי, כשהייתי ילד קטן, באנו לארץ, אריק, איך קראו לי, לא בבית, קראו לי אהרון, שמי היה אריק. אני הגשתי תביעה נגד הקדוש ברוך הוא. וכל עוד אין פסק דין מזכה, הוא בחזקת זכאי. בחזקת חייו, על מה שהוא עשה עם ששת המיליונים. אני לא מוכנה לסלוח. לעת זקנה, שהיא כבר עמדה לפני מותה, פתאום התחילה לשמור כשרות. ושאלתי את אמי על שומה, את שומרת כשרות? היא אומרת, מה זאת אומרת? תגיד לך, הייתי שומר רבנים, אני שומרת כשרות. או שהיא זיקתה אותו. אז כך נגמר אצלה המעגל. אני לא יהודי דתי. אני לא רוצה להיכנס יותר מדי, שברגע שאני אמר לכם בדיוק מה אני חושב, אתם יכולים לתזור לדבר איתי. אבל אני מאלה שסבורים... לא, נאמר את זה אחרת. אני מאוד... חיים כהן פעם אמר. אחד הגאונים שלנו, הוא באמת היה... אני חושב שאתה, אביעד, אתה הכרת אותו. הוא היה שכמו במה. אבל חיים כהן אחד המקומות כתב אמירה שהיא פרובלמטית, ואני לא חותם עליה אם לא, אבל היא אמר, לא אלוהים יצר את האדם, אלא האדם יצר את אלוהים. זה מה שחיים כהן אמר. הוא לא היה אנטי-דתי, הוא היה אפיקורוס. מדאורייתא. הוא היה אפיקורוס, הוא לא היה אנטי-דתי, הוא לא היה אנטי-דתי. הוא למד כל יום דף גמרא, הוא ידע את זה בעל פה יותר מכולם ביחד.
היה לו, אבל הוא בא מהממסד הדתי, הוא בעצמו למד בישיבה. הדברים שם מאוד מאוד לא פשוטים. על כל פנים, העמדה שלי היא לא כל כך חשובה, והדברים גם לא מגובשים אצלי, זה לא נושא שאני נתתי עליו יותר מדי את הדעת, מה גם שלמשל בתחום זכויות האדם, חופש, שתי זכויות נראות לי הכי מורכבות בקשות. אחד זה שוויון, אחד זה חופש דת. אלה הנושאים היותר כבדים והיותר קשים. מה זה שוויון? במקום שבני אדם שונים זה מזה. אנחנו לא רוצים לעשות אותם שטנץ. דיקטטורה עושה מאיתנו שטנץ. דמוקרטיה לא עושה מאיתנו שטנץ. זאת אומרת, אנחנו רוצים לשמור על השונות של כל אחד. אז איך לשמור על שונות תוך שוויון? זאת היא הדילמה הבסיסית של, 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 של שוויון. וחופש דת וחופש מדת, אלה הם שאלות קשות. לא, אני לא חושב שאני, הייתה לי איזושהי התחשבלות עם הממסד הדתי. אני קיבלתי אותם כנתון, כשופט גם לא יכולתי לעשות שום דבר בעניין הזה. ואני תמיד היו לי יחסים קרובים, קורקטים וקרובים עם ראשי הממסד הדתי. למשל, אף כשאני היינו צריכים לקיים פגישות רבות עם הרבנים הראשיים. הרבנים הראשיים לא רצו לבוא לבית המשפט העליון. דבר שלנו שפשו לא בסדר. אני באתי אליהם. לא עשיתי פרשה חדשה מזה שהם לא באים לבית המשפט. אין דבר, אני בא אליהם. ואני רוצה לומר לכם, כשהייתה ההפגנה, אתם זוכרים את ההפגנת ה-400,000 האלה, כשהייתה ההפגנה הזאת, קיבלתי טלפון מהרב בקשי, דורון, שהיה אז הראשון לציון, והוא אמר, אני רוצה לבוא אליך הביתה, להראות לך שאני לא חושב. והוא בא אליי הביתה. ישבנו ודיברנו, ותנו לי לספר לכם עוד סיפור. כשאני הייתי בן 17, צריכים להתייצב לגיוס, או לא לגיוס, אלא לרישום ליוצאי צבא. אז באנו מהכיתה, חבר'ה של בחורים צעירים, ובא גם איזה בחור צעיר, דתי, חרדי, שהוא בא להירשם כדי לקבל פטור כמובן. נו, אתם יכולים לדעת לכם איזה מאומה כמה שם. החברים שהתקיפו אותו, משתמש, את כל ההגה הישראלי שאת מוכרת לכם. ואני לא אהבתי את זה, לקחתי אותו הצידה ואמרתי לו, בוא נשב ונדבר אנחנו. בינינו לבין הצבא. וישבנו ודיברנו ודיברנו יום שלם. ותוך כדי שיחה התברר שנולדנו באותו יום. בכפתת באלו, ערב ראש השנה. הוא ראה את זה עוד משנה. ואני ראיתי את זה במקרה. ברור שהיינו צריכים להיות קרובים, הרי זה כולנו יוצאי צבא, בגיל מסוים. קראת, בסדר. ישבנו ודיברנו ודיברנו ודיברנו, הוא רשם את השם שלי, אני רשמתי את השם שלו. שנים עברו ולא ראיתי אותו ולא שמעתי. לימים הקרתה, זה מה שהזכיר לי, 400,000 האלה, כמה שהם היו. שהפגידו כנגד בית המשפט העליון, ואז אני מקבל מכתב, מכתב יד כזה מאוד צועצה. הוא אומר, שמי כך וכך. ואני זוכר שפעם, כשהייתי בן 17, נפגשתי באיזה ילד בחור, ילד, אני יודע, ושדווקא היה מוכן לשמוע על הבעיות שלי והגן עליי וכו' וכו' וכו', האם זה אתה? ואני אמרתי לו, כן, אחיכם יוסף אני, כן, זה אני. וטלפנתי לו ואמרתי לו, אתה מוכן לבוא אליי? והוא בא אליי. אנחנו באותו גיל, באותו יום. הוא לא לבן, זקן עד כאן. נכנס כאילו ככה, כאילו צף על הרוח כאלה. פיטלר אין דה רוף, כולו בשמיים. עיניים, כולו גדולות. וישבנו ודיברנו ודיברנו. ואחר כך הוא בא אליי הביתה. ואני הייתי אמור לבוא אליו, ומשנפטר אביו, באתי לשבעה שלי. והאיש הזה הוא האדמו"ר מסלונים. הרב ויינברג. מה? הרב ויינברג. האדמו"ר מסלונים. אז תבינו שאני לא... והיה לי קשר איתו גם אחרי שהיה... אביעד, כשאתה היית מעורב בדברים האלה, היה לי איזה קשר מסוים איתו, אני לא רוצה להיכנס לזה. לא רוצה להיכנס לפה. אז אני אין לי שום חשבונות
עם הממסד הדתי, זאת מציאות שהיא קיימת, אבל יש לי ביקורת כבדה מאוד על המציאות הזאת. אני חושב שחוק שיפוט בתי דין, שעצם העובדה שהאדם בישראל לא יכול להינשא או ליצור קשר של זוגיות, אני הייתי מסתפק בזה אגב, הוא לא יכול ליצור קשר של זוגיות, אבל קשר ממוסד של זוגיות, לא רק סתם מדין הציבור. אלא על פי יהודים, על פי דין תורה, גם אם הם לא מאמינים, דבר שנוגד את האמונה, את המצפון שלהם, לא את הדת שלהם, אולי אין להם. אני חושב שזה הסדר לא נכון. היה צריך לתת אופציה, או לקשר של זוגיות, ברית נישואין. אז הכנסת הלכה לברית נישואין, אבל היא נתנה ברית נישואין רק למי שלא שייך לשום מידע. יש כמה מאות בסך הכל בארץ שהם כאלה. אבל אין לי מה לעשות, אני לא... זהו המצב. אני חושב שאם אתם תנתחו את הפסיקה שלי בכל מה שנוגע לביקורת שיפוטית על בתי דין רבניים, אתם תראו שאני הייתי לא מהמחמירים מבתי הדין הרבניים, כלל ועיקר. כיבדתי את העצמאות שלהם, את האוטונומיה שלהם. לעולם לא התערפתי בעניינים שהם התעסקו בהם לפי הדין הדתי. לא, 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 לא אמרת למה אומר הדין הדתי. להבדיל ממנחם אלון למשל, שאמר להם, דו לכם, הדין הדתי מכיר בשיתוף נכסים. אבל הוא באמת ידען גדול. הוא יכול להרשות לעצמו את זה. אני לא יכול להרשות לעצמו את זה. אני לא יכול לומר להם, אתם צריכים לעשות שיתוף נכסים, משום שזה עניין של איך הם מבינים את המשפט העברי. אבל בדברים שלא היו בסדר, אני חושב שאיבדתי את דעתי. אני חושב שהרב דיכובסקי, שהיה אחד מחשובי הרבנים בבית הדין הרבני הגדול, אני זה שהצעתי בשיחה אישית שהייתה לי עם הרב דיכובסקי, שראיתי, קראתי את הפסיקה שלו וראיתי שהוא אדם דתי, חרדי, אבל גם מבין את הפרובלמטיקה של הלא חילוניות. אני פעם נפגשתי איתו והצעתי לו להציג את מעמדותו לבית המשפט העליון ואמרתי לו שאני אתמוך במעמדות שלו. הוא אמר, תן לי לחשוב. הוא חזר אליי ואמר, סלח לי, אינני יכול לקבל את זה. אינני יכול לענות להצעה שלו. אבל עד כמה שהדבר נוגע בי, דיכובסקי היה יושב לבית המשפט העליון. ואני חושב שהיה תרומה לבית המשפט העליון. אני חושב שיש מקום לבית המשפט העליון לאנשים כמו דיכובסקי. וכשהיה פה אירוע שאביעד ארגן, ודאי כמה מכם היו פה, אני הייתי פה. ואני באתי והתחבקנו והתנשקתי, הוא הדין עם הרב לאו, שיש לנו עבר משותף, שגם הוא מניצולי השואה. ואנחנו ממש ידידים, את כל הילדים שלי הוא חיתן. לכן, אני חושב שאין לי שום התחשבנות עם הממסד הדתי, עם הממסד הרבני. עכשיו אתה שאלת אותי מה זה מבחינתי להיות יהודי. נבחיש. ופה אני מניח שאני אפגע בכמה אנשים מכם, אבל זאת האמת למיטה, אני יודע, מה אני יכול לעשות? אני רואה את עצמי כיהודי, למרות שאני אינני מאמין, אני אינני מאמין בהיבט האלוהי של הדת היהודית. אני מאמין בכל הדברים האחרים של הדת היהודית. לדוגמה. אני מאמין, בשבילי התנ״ך הוא ספר הספרים. בשבילי המשפט העברי, כמו בסקורניק נגד סקורניק, הוא המשפט הלאומי שלנו. אני עזרתי לאילון, למנחם אילון, כשהיה מדובר בללמד ילדים, חוגי נוער, משפט עברי. משום שאני בעד זה שאנשים ידעו יותר את המשפט העברי. כדקן, הייתי דקן בפקולטה למשפטים, אני חושב שלא היה, לא הייתה שנה שהמכון למנחם, המשפט העברי קיבל כל כך הקצבה, כל כך הרבה כסף, כמו בזמני. אני חושב שצריך לפתח את המשפט העברי, אני חושב שלא מלמדים מספיק באוניברסיטאות שלנו, תכנסו אליי, אבל אני חושב שהיה מקום ללמד יותר משפט עברי, ובשם מי שמלמדים אותו, משום שהוא חלק מהתרבות שלנו. זה חלק מהתרבות, זה חלק מההיסטוריה. אני ברמח ושסה שלי קשור להוויה היהודית. אבל אני למשל, לא נראה לי קשה ומפריע שאדם שנולד לאבא יהודי ולאמא לא יהודיה, אני אראה אותו כיהודי. בתפיסה הסובייקטיבית שלי.
מכאן לא נובע שאני אפסוק מה שחיים כהן פסק, שיהודי לפי חוק השבות לפני התיקון, הוא גם, כל מי שמרגיש את עצמו כיהודי. לא, גם, אני לא מקבל את העמדה הזאת. משום שברגע שאצלנו, היהדות של האדם היא לא רק עניין של אמונה שבינו לבין עצמו, אלא היהדות של האדם הוא חלק מהאזרחות שלו, מהכניסה לישראל, ומכל מיני דינים, אז אתה לא יכול, שכל אדם יחליט שהוא יהודי, הוא נכנס לארץ, לא יכול לקרות. אבל הגישה שלי אל יהדותי היא גישה מאוד אישית, היא מאוד אינטימית, היא מאוד תלוית תרבות, היא מאוד תלוית היסטוריה. אני, כשאני נמצא בחוץ לארץ, בחגים הולך יותר לבתי כנסת משאני הולך אליהם כשאני נמצא בארץ. וזה חבל, זה לא צריך להיות כך. אין שום סיבה שאנשים בארץ לא יוכלו לבתי כנסת. אבל הממסד, העובדה שרוב רובם של בתי הכנסת הם אורתודוקסים, ששם יש הפרדה בין גברים לנשים, יש אנשים שלא מוכנים ללכת לזה, מה לעשות. ואני חושב שהקיום של היהדות הרפורמית בארצות הברית לא מקטינה את מספר היהודים במקרו, אלא מצילה. אם כי חבר מאוד מאוד טוב שלי, שגם כן אביעד מכיר אותו, הרב אליעזר גולדשמיט. הוא קרא לרב אהרון ואני קראתי לו רב לייזר. ואנחנו היינו נפגשים פעם בשבועיים, זה גם כן ההתנגדות שלי לממסד הדתי. הוא היה פעם בשבועיים, היה בא אליי ללשכה, בית המשפט העליון, ואני יושבים ומדברים על דברים של ברומו של עולם. אגב, אחת הפגישות איתו פגשתי את אלישיב. אלישיב היה, שניהם היו דיינים בבית הדין הרבני הגדול, אלישיב עזב לפניו, והרב גולדשמיט שינה את הגיל שלו כך שהוא יותר מבוגר כדי שהוא יוכל לפגוש יותר מבוגר, משום שהוא לא סבל מה שקורה שם בבית הדין הרבני הגדול. אבל הרב גולדשמיט אמר לי, שמע, אומר לי אהרון, רב אהרון, אני מכיר המון יהודים רפורמים. אני גם מכיר המון ילדים של יהודים רפורמים. אתה יודע מה הוא אומר לי? לא נפגשתי עם נכד של יהודי רפורמי. רוצה לומר, הנכד של היהודי הרפורמי כבר איננו. יכול להיות. על כל פנים, אני חושב שחיי התרבות והחיים היהודיים בארץ היו יותר עשירים, אם היו לנו יותר יהודים רפורמיים פה בארץ. משהו שאלטרנטיבה לרפורמית, אלטרנטיבה היא לא לכנס לבית הכנסת בכלל. לא ביום כיפור ולא בחגים. היהודים הרפורמיים בכל זאת. ולשנינו, אביעד, היה לנו מורה, אתה זוכר, פרופסור פלק, שהיה יהודי חרדי, אבל הלך לבית כנסת קונסרבטיבי. אבל אלה הם דברים שברובו של עולם הם לא דברים שאני חושב שהייתה להם השפעה על הגישה המשפטית שלי, השיפוטית שלי, מבתי הדין הרבניים, ועם אותם פסקי דין שהם לא אוהבים אותם, אני חושב ש... אני חושב שצדק בו, זה בבלי למשל, ואחרים, אני חושב שזה פשוט נכון, ואני חושב שאם הם רוצים שהם יוכלו להמשיך באופן שבו הם שופטים עכשיו, צריך לחול שינוי גדול בהתנהלות שלהם, ואני בפגישה, באירוע שהיה לכבוד פרופסור שוחט, שהוא מלמד פה, נכון? כן. אז הוא הזמין אותי. עוד איזה שונה ממסעת, אז מכל הלא דתיים שהיו שם, אני הייתי היחיד. שהוא הזמין אותי, ואני אמרתי שם, לא התפיישתי, אבל של ציון היה, עם כל הרבנים, טיכובסקי, שאני חושב שאם הם רוצים שלא להתנגש עם חוקי היסוד ולחיות בשלום, הם צריך לצמצם את סמכויות השיפוט שלהם, שיחולו רק על נישואים וגירושים. זה נתון. אבל שלא תהיה כל העניין של הגררה, של סמכויות השיפוט הנגררות בעניינים כספיים, לא צריכים לחול עליהם, ובמידה והם רוצים שיהיה דיון רבני בבוררים או בדרך אחרת, בעניינים העסקיים, אז שזה יהיה בדרך של בוררות או בדרך אחרת, שזה לא יהיה תחת הסמל של מדינת ישראל. דיין לא יכול להיות בורר. הנקודה האחרונה, אגב, זה הקשר שלי עם הרב יוסף, שאתה מכיר אותו יותר טוב מכל הרב. כשהרב יוסף היה ראשון לציון, הוא התחיל עם ש"ס. שם זה התחיל. ואז הוגשה עתירה נגדו, על כך שהוא גם דיין, הוא היה דיין אז. היה צבא נגד. צבא. היה צבא נגד רב יוסף, או נגד לא.
והוגשה עתירה, ושאמרה, תשמע, אתה דיין, כדיין אתה לא יכול להתעסק בפוליטיקה. והתיק הגיע אליי. עכשיו, אני את הרב יוסף, הכרתי היטב, שהוא היה הראשון לציון, עוד בתקופתי. היו שניים, היה הוא והיה רב ראשי, היה הוא והיה הרב גורן. הם היו צהובים זה לזה. לא שום. בלשון המתה. לא דיבור. והמעשה בדיין, ששמו הפרטי, ששמו היה סגל, ורב לייזר קרא לסוף גנב לתלייה, שזה ראשי תלויה. הרב סגל זה היה דיין שנתפס בעבירה פלילית. וישב בבית סוהר. מתורה השאלה אם לשלם לו משכורת. ואני כיועץ משפטי לממשלה אמרתי, אני רוצה לשמור על העצמאות של הדיינים, כל עוד הוא דיין, תשלמו לו משכורת. אז הוא ישב בבית הסוהר, קיבל משכורת. כעסו עליי מאוד מאוד, אבל אני חשבתי שזה נכון. במקביל חשבתי שצריך להפסיק את הדיינות שלו. עכשיו, כדי להפסיק את הדיינות שלו, צריך בדין משמעתי. בדין משפטי, חוק הדיינים קובע, יושבים בבית הדין המשמעתי שלהם, בין השאר, הרבנים הראשיים. הם לא רצו לשבת ביחד. ואי אפשר לכנס את בית הדין המשמעתי. וסגל, מה לעשות? ואז כיועץ משפטי לממשלה, הגיתי וסיפרתי איזה תקנון, הלכתי אליו לרב גורן שהסכים, וערבתי לרב יוסף, שגר אז בחוב על ז'בוטינסקי, אני זוכר. הייתי אצלו בבית המון פעמים, ובאמת מאוד מאוד התיידב. כל פעם שאנחנו נפגשים, הוא מחבק אותי ועושה לי ככה. בסדר. אבל אני אמרתי לרב יוסף, וזה מה שכתב לי פסק דין, אדוני, אתה דיין, אתה כמו שופט. אין לי הבדל בינך לבין שופט. אחי, אבל שופט לא יכול להתעסק בפוליטיקה. אז בבקשה תחליט. או שיפוט או ש"ס. הוא התפטר. אז אני לא מייחס, הוא יצא מכך כועס, אבל חלילה וחס, אמרתי לכם, אנחנו ביחסים מצוינים. אנחנו בסדר. בשלב מסוים, ישי, השר, אלי ישי, אמר, תשמע, כאלה יחסים טובים היו ביניכם בעבר, ופה פתאום פסק הדין הזה, הכל. לך תדבר עם הרב יוסף. אמרתי, אני אשמח להיפגש עם הרב יוסף, שיבוא לבקר אותי. אני ניסיתי את המשפט. לא. אני חייב לספר לך, שאחרי שכתבתי את הספר על השופט ברק והרב עובדיה יוסף, הרב עובדיה יוסף הזמין אותי. וכולם אמרו לי, אתה השתגעת, אתה פגעת ברב עובדיה יוסף, איך זה שאתה כתבת עליו ועל אהרן ברק יחד בכותרת של הספר. באתי לרב עובדיה, והדבר הראשון שהוא אמר לי, אתה יודע, אפילו השופט אהרן ברק הסכים איתי בעניין של יהדותם של האתיופים. ועל החוות דעת, הוא כל כך היה גאה בזה, ועוד אמרו לי שזה יפגע בו, זה היה מאוד שמח. רציתי לשאול אותך, אתה, זה אתה שיבחת מאוד ותיארת את המשפט העברי וחשיבותו, אבל אתה בעצמך בפסקי הדין שלך, אתה חיסלת את האפשרות לפנות למשפט העברי על פי הפרשנות שנתת לחוק יסודות המשפט. אז אפשר להגיד שהמשפט העברי הוא באמת דבר גדול, אבל בפועל בבית המשפט העליון, בין היתר, בגלל פסקי הדין שלך מהנדלס ואחר כך, אין משפט עברי. אני לא מקבל את העמדה הזאת, ואני מוכרח להסביר אותה, זה נכון. קודם כל, אני רוצה שתבינו, הרבה שנים היה בתוקף סימן 46 לדבר המלך, אני מניח שאתם, שאמר שבמקרה של חסר בחקיקה האזרחית, פונים למשפט המקובל האנגלי ולעיקרי האנגלי. אני כתבתי הרבה מאמרים כפרופסור באוניברסיטה, שצריך לבטל את סימן 46. זה לא ייתכן שמדינה עצמאית תהיה תלויה בצינור חיים ממדינה אחרת. וכשמוניתי כיועץ משפטי לממשלה, אחד הדברים ששאלתי את חיים צדוק, שהיה שר המשפטים, לפני שמוניתי, אמרתי לו, תראה, אני מוכן לבוא בין השאר, אם אתה מוכן שאנחנו נבטל את סימן 46, משום שאני רוצה לבוא את זה, הוא אמר בסדר. ואז היינו צריכים לבטל את סימן 46. תורה השאלה של ביטול סימן 46. ואני עבדתי על זה חודשים רבים. על לבטל את סימן 46. זה היה פשוט. כולם הסכימו,
סימן 46, בטל. אבל לתורה השאלה, מה אחריו, מה במקומו? היו כאלה שאמרו כלום. צדוק למשל אמר, כלום, ומה, סימן 46 בטל. אל תיתן שום הנחיה. אני חשבתי שזה לא נכון, אם כי יש מדינות כאלה. זאת אומרת, בצרפת, בקוד סיביל, או בבגב הגרמני, כלומר, לא כתוב, סימן 46 בטל, אבל אין שום דבר איך ממלאים חסר באחד משני המסמכים האלה. לא כתוב שם. להבדיל מהקודיש את שביליה, סיב 12, הקוד האיטלקי, ששם כתוב, התגלה חסר במשפט האזרחי, הוא התמלא על ידי היקש, ואם היקש אינו אפשרי, על ידי העקרונות הכלליים של המשפט האיטלקי. או הקוד האוסטרי, 1807, חסר צריך למלא על ידי היקש, אם אין היקש, הוא יתמלא על ידי כללי ה-natural law, על ידי המשפט הטבעי. או יש סעיף ידוע מאוד בחקיקה השוויצרית, שאמר, יש חסר, הוא יתמלא על ידי היקש, ואם אין היקש, השופט צריך לתת את אותו פתרון שהוא חושב שמחוקק היה נותן, אילו השאלה הייתה עומדת לבדה. נוסחה מאוד מאוד מעניינת, חצי ספר. ואני חשבתי שלאור, ויש המון מדינות בעולם שיש הסדרים דומים, ואני חשבתי שלאור המסורת ארוכת השנים של המשפט האנגלי, של פנייה למשפט האנגלי, אם רק לבטל את 46 ולא נאמר בה במקומו, יש עוד חשש שימשיכו לפתות למשפט האנגלי. היה לי חשוב שיהיה נתק למשפט האנגלי. לכן היה לי חשוב לומר משהו אחר. ואז היא תורה של מה לומר. היה זרם, ומי שתמך בזרם הזה מאוד, היה אז דוד גלס, שהוא היה אז יושב ראש ועדת החוקה, חוק ומשפט. הוא אמר, נמלא על ידי היקש, הוא אמר, נמלא על ידי המשפט העברי. אני התנגדתי, הממשלה התנגדה, לא יודע איזה שום סביב. ואז עבדתי, בסוף עבודתי, ונעזרתי מאוד אגב על ידי רב עובדיה, שהיה, אז הוא לא היה משנה ליועץ המשפטי לממשלה, אבל היה עוזר שלי. אנחנו עבדנו צמוד בנושא הזה, ואז באנו עם הנוסחה הזאת, שהיא המצאה שלי, שיהיה לכם ידוע לכם, שחוק, אם יש חסר, צריך להשלים אותו, ככה פירוש שלי לסיום, על ידי היקש, ואם היקש לא קיים, על ידי עקרונות החירות, הצדק, היושר והשלום של מורשת ישראל. המושג מורשת ישראל זה מושג שאני הצעתי, והצעתי. הכנסת כבר קיבלה את זה אחריי כמה חודשים, שכבר זמיר היה יועץ המשפטי לממשלה, אבל זה בא בתקופתי, לא רק זה, אני פרסמתי מאמר על זה, ששם סיפרתי איך אני חושב צריך לפרש את חוק היסודות המשפט, ובנספח הבאתי את ההיסטוריה של החקיקה הזאת, שמסוכמת בכמה מילים, כפי שאני סיכמתי לכם עכשיו, כך שזה אפילו כתוב. אגב, איפה כתבתי את זה? בשנתון המשפט העברי. שם פרסמתי, שלא יהיו ספקות בנושאים האלה. עכשיו נעבור לפירוש של הטקסט. אני חושב שהפירוש הנכון של הטקסט הוא שאם ישנו חסר צריך לפנות להיקש, ואם אין היקש, לקרות השלום, לא, שלום רשת ישראל. למה אתה פונה קודם להיקש? א', משום שבכל העולם, כל העולם שיש בהם סעיפים על השלמת חסר, זה מה שהם קובעים. וגם שתי המדינות, כמו גרמניה וצרפת, שאין להם הוראה סטטוטורית בעניין זה, הם כך אומרים. אבל שנית, גם לגופו של עניין, מה פירוש היקש? אתה שואל את עצמך, מתוך כבוד למחוקק, אתה שואל את עצמך, מהו ההסדר שהוא קרוב לעניין, שמצב פתרון אצל המחוקק, אז תיקח את ההסדר הזה. ואני הפעלתי זה בצורה כל כך יפה, אני חושב, באיזה תיק שישבנו אני והשופט אנגלר, שהוא שופט חרדי, עתי. חוק ההתיישרות אמר באותו תיק, זאת אומרת, אותו תיק נתון מקרה שבו חוק ההתיישרות אמר שאם, אתם יודעים, ההתיישרות מתחילה, אם מי שמתגלית עילת התביעה. יחד עם זאת, אם המדובר בקטין או בחולה נפש, זה מתחיל כשהם בני 18. יפה. במקרה שלי היה ילד שנולד צמח. מתי מתחילה ההתיישנות שלו?
באותו רגע שהוא נולד, כשהייתה התרשלות, או כשהוא מגיע בגיל 18. עכשיו, השאלה הייתה אם הוא חולה נפש. הוא לא חולה נפש. הוא לא חולה נפש. הוא צמח. ואז מה? אז זה יתחיל מיד? לא. אמרתי, השתיקה של החוק בנושא הזה היא חסר, כמשמעות המושג חסר בתורת המשפט שאתה ודאי מלמד אותה. ואני בספר של הפרשנות במשפט בכרך ראשון, יש לי עשרות רבות של עבודים שאני מדבר על כך, איך מוצאים אם ישנו חסר. מי שגילית, שזה רק פרשנים, בעיקרו של דבר, מי שגילית קיומו של חסר, קודם כל תעשה הקש. תמצא הוראה דומה. ותפעים, תשלים אותה מכל זה. ואז אמרתי, ההוראה הדומה היא על חולי הנפש. ולכן הפעלתי את ההוראה על חולי הנפש, וההתיישנות התחילה רק בגיל 18. אם אתה לא מוצא הקש, אז תפנה לחוק יסוד המשפט. כלומר, נניח שההוראה אומרת, תום לב, נניח שההוראה אומרת, צדק. נניח שההוראה אומרת, רשלנות. כל המקרים האלה לא מצביעים על חסר. אלה הן הוראות שמעוצבות כעקרונות, כ-principles. אין חסר. אילון לעומת זאת כתב שאם ישנה הוראה שהיא סתומה או עמומה, יש חסר. וצריך לבדוק את המשפט העברי. ויש בו שתי טעות. א', אין פה חסר. נכון שזה עמום, זה ברור שזה עמום. אבל זה לא חסר. חסר זה מצב שבו כשאתה קורא את ההוראה, אתה רואה שיוצר הטקסט רצה שתהיה הוראה ואיכשהו זה מתפספס לו. זה כמו בנאי של חומה שבנה את כל החומה ופתאום שכח לשים לבנה. זה דוגמה של חסר. או שכח או שהמבנה, הפירוש של החוק מביא למסקנה שזה בעצם, שזה חסר. כשאומרים תום לב, כשאומרים תקנת הציבור, כשאומרים מושגים של צדק ומוסר, חוזה שנוגד את החוק, את המוסר, המילה מוסר, זה לא חסר. זה פשוט הוראה, שהיא הגרעין שלה די ברור, העטיפה שלה לא כל כך ברורה, זה לא חסר, צריך לשבת לפרש, ואחרי שאתה מפרש את זה, יש לך פתרון. בעוד שכשיש חסר, אחרי שאתה מפרש את זה, אתה מגיע למסקנה שאין פתרון. בשנית אמרתי לו, אמרתי, אחרי שאתה מגלה שיש חסר, קודם כל תעשה הקל. עכשיו, אז מה הפולבק פוזישן של אלה שטוענים את הטענה שלך? הפולבק פוזישן שלהם אומר, אוקיי, נקבל את כל מה שאתה אומר, אבל אתה כמעט ולא מצאת שהקש לא פותר את הבעיה. זה נכון. א', משום שצריך באמת לעשות כל מאמץ, כבר על ידי הקש, משום שזה הפתרון האינטגרטיבי ביותר. זה הפתרון שנותן הכי הרבה כבוד למחוקק. זה הפתרון שאתה צריך לשאוף עליו. שנית, אני בדקתי במשפט ההשוואתי. אני הלכתי לגרמנים, והלכתי לצרפתים, והלכתי לאוסטרים, והלכתי לשוויצרים. מה מידת הפנייה לעקרונות הכלליים? ומידת הפנייה שלהם היא כמו מידת הפנייה שלנו. בדילה ושישית. זה המצב. זה המצב. ואמרתי לרב מנחם, בבקשה, לך אתה לאיזושהי שיטת משפט אחרת, תראה לי שהם השתמשו שם בעקרונות הכלליים הרבה יותר מאשר נעשה שימוש פה בארץ. ואחר כך היה נתן לי מחלוקת איתו על הסוגיה הספציפית, שהמושג ברשותו של אחר, באנגלית, לא צריך לקרוא אחריו את ההסדרים המהותיים של המשפט העברי. אני מאוד מאוד הקפדתי, גם כיועץ משפטי כשהייתי אחראי לחקיקה, וגם בוועדת הקודיפיקציה, שעמדתי בראשה 20 שנה, 15 שנה, וכשיינתן לבוש בחקיקה הישראלית, לבוש עברי. אין לך דבר יותר יפה מחוק השליחות, חוק שאגב אני כתבתי עליו ספר, שכל תורת השליחות, שלוחו של אדם חירותו. זה נפלא. איפה יש לכם ביטוי כזה בעולם הולדו? אין, שלוחו של אדם חירותו. אבל זה לא אומר שדיני השליחות שלנו הם המשפט העברי. לא. דיני השליחות שלנו נקבעים בחוק השליחות. אם יש בחוק השליחות חסר, תעשה הקש. אם אין הקש, תקנות מורשת ישראל. הפולבק פוזישן האחרון הוא שאומרים, אוקיי, זה בסדר, אבל מורשת ישראל זה המשפט העברי. ועל זה יש לי מחלוקת.
אנחנו מראש ובכוונה לא השתמשנו בביטוי משפט עברי. מי שמסייד לא היה עובר את הכנסת. המושג מורשת ישראל הוא מושג שונה מהמשפט העברי. אני חושב שהוא כולל את המשפט העברי, אבל הוא לא מתייחד על ידי המשפט העברי. גם מנדלסון ושפינוזה הם מורשת ישראל. ולכן, גם על כך יש לך מחלוקת. אבל כפוף לכל הדברים האלה. אני אגב חושב, כשעשינו את הקודיפיקציה, התורה השאלה באיזה מידת פירוט להיכנס. משום שיש המון בעיות שאם אתה נכנס להן במידת פירוט גדולה, קחו למשל, התורה השאלה של פעולה משפטית, האם אנחנו נעשה הגדרה, המושג פעולה משפטית משמש הרבה מאוד בקודיפיקציה. למשל, לשלוח הודעות ביטול, או הודעת ויתור, כל הודעה כזאת היא בעצם פעולה משפטית חד צדדית. התורה שלה היא לקבוע דיני פעולת משפט, דינים של פעולות משפטיות חד צדדיות. אנחנו ניסחנו טקסט על זה ובסוף לא התכנסנו. והתשובה הייתה, איך זה יכול להיות? חוזה ופר, בגלל הפרה של, חוזה ופר, הצד השני רוצה לבטל אותו בגלל הפרה. הוא יכול לבטל לידי הודעה. מה עם דיני ההודעה? מתי ההודעה נקלטת? האם צריך לדעת עליה, האם צריך להיות מודעות? יש דינים של הודעה. אמרנו, לא צריך, כל אלה הם חסרים, והם יתמלאו על ידי היקשים. ותדעו לכם, בקודיפיקציה החדשה יש המון המון חסרים כאלה. היא בנויה על יסוד הרעיון שיש חסר, והיא תתמלא כולה על ידי היקש. לא יהיה היקש מתאים להפעיל את חוק יסודות המשפט. אם אני לא טועה, אני כתבתי את החלק של המבוא לקודיפיקציה, אני במה שאמרת לכם עכשיו כתב. הקודיפיקציה שואפת לשלימות, אבל אנחנו יודעים שהטקסט הוא לא שלם ולא מושלם, יהיו הרבה חסרים פה, ראה את התקופה הזו, והפתרון, חוק יסודות המשפט. היקש, למורשת ישראל. וכשמורשת ישראל זה לא רק משפט עברי, אבל כמובן מרכיב מרכזי לזה הוא משפט. השופט ברק, אחד הדברים שמאוד מכעיסים אותך או מרגיזים אותך, זה שאומרים עליך שאתה פוסט-ציוני. אז רציתי לדעת מהי אותה ציונות שבפסיקה שלך ובתפיסה הליברלית שלך תוביל ממדינה יהודית למדינת כל אזרחיה. מה יישאר בסוף מהציונות? כן, אני חושב שאתה צודק לגמרי. יש שני דברים שמרגיזים לי. אחד שאומרים עליי שאני פוסט-ציוני, ואחד שאומרים עליי שאני לא רגיש לזכויות חברתיות, להבדיל לזכויות אזרחיות. נדים בזכויות אזרחיות. אין לך שני, לא רוצה לומר שקרים, לא משתף, זה לא ביטוי, לא חלק מהסנה למילים שאני משתמש בו. אני חושב שזה פשוט לא נכון. אני לא פוסט-ציוני במובן זה שאמרתם כבר קודם, אני רואה בקיומה של המדינה את ההתגשמות החזון הציוני. אני רואה את עצמי גר במדינה הזאת. בשעתו, אחרי קמפ דיוויד, שזה גם פורסם בעיתונים, הנשיא קרטר אמר לי, אהרון, הוא היה מאוד מרוצה מהעבודה שלי בקמפ דיוויד, הוא אמר לי, אהרון, אתם יודעים שאם האמריקאים הולך מיד על בסיס של השם, שם פרטי, אני לא יכולתי לקרוא לו ג'ימי. זה לא הלך לי. הוא לא כל הזמן קרא לי אהרון. הוא אמר לי, תשמע אהרון, אתה מלא את התפקיד מרכזי בקמפ דיוויד, כולם. אתה תישאר בארצות הברית, בווקנסי הבא אני אציע אותך לשופט בית המשפט העליון האמריקאי. הוא גמר זה בפומבי, זאת אומרת, בגין חזר עד אחת כמה פעמים. ואני אמרתי לו, סלח לי, אני לא רוצה להיות שופט בית המשפט, בוושינגטון, אני שופט בירושלים. משום שאני כאן. ואני תמיד חינכתי את הילדים, הילדים שלי יודעים שהדבר הכי נורא שהם יכולים לעשות לי, זה אם אחד מהם ירד מהארץ. הכי נורא. וכל הילדים שלי בארץ, הילדים שלי בארץ. ואני רואה את עצמי באמת כציוני ברמה שסה. אני חושב שמדינת ישראל היא באמת מדינתו של העם היהודי. אני חושב שהיא מדינה רב-לאומית. היא מדינה שיש בה מיעוט, היא לא מדינה רב-לאומית. היא מדינה שיש בה מיעוט ערבי, זה נכון. ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי שהרוב היהודי במדינה הזאת יישמר. כשאני אומר הכל, כלומר, הכל במסגרת החוק,
הכל במסגרת הדין. אני לא חושב שמישהו עדר דעתו, שאנחנו נאמר, שתהיה הגבלת יהודה לערבים ותמיכה ביהודה לגבי יהודים. אתם מבינים? את הדברים האלה עשו כל אלה שאנחנו רוצים, שמהם ברחנו, מהשפות שלהם אנחנו ברחנו. לכן זה לא בא בחשבון, אבל צריכים לשמור על הרוב היהודי שלנו. ואגב, הדברים שעכשיו כותבת גם בזון, בתפיסה שלה ובאמנה שלה ורב מידן, מקובלים עליהם גם. אני בזרם הזה, אני חושב שאנחנו חייבים למצוא איזשהו פתרון של חיים ביחד, בין א' בינינו לבין היהודים לבין עצמם, שזה הכי מסובך כמובן, אבל גם בינינו לבין הערבים, תוך הכרה שהערבים הם מיעוט במדינה הזאת, והם צריכים להישאר מיעוט במדינה הזאת, דרכים חוקיות ולא דרכים לא חוקיות, על ידי כך שיתגבש מעמד בינוני ערבי חזק, על ידי כך שיהיה להם עניין בתעשייה ובחקלאות ובעושר שלנו, זה גם יביא להקטנת הילודה שלהם. אני בעד חוק השבות, ואני חושב שחוק השבות הוא מהיסודי בחוקים שלנו. אני נגד ביטול של חוק השבות, כתבתי את זה הרבה מקרים. הפעם שהייתה התקפה חזקה עליי מהחוגים הדתיים, ושקי, אבנר שקי, הוא לבית פה שקי? הוא כבר צירה? לא, לא, אבל הוא כבר... אוקיי, אבל אבנר שקי היה חבר שלי, למה? ישנו לימדנו יחד באוניברסיטה העברית. הוא ידע בדיוק מה העמדות שלי, כשהייתה שם התקפה גדולה, אז הולך לכנסת ולקח את הספר שלי, פרשנות חוקתית, פרשנות במשפט, הכרך השלישי עוסק בפרשנות חוקתית, והקריא את הקטע שעכשיו אני מסביר מה זה ערכיה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. הוא הקריא את זה ושאל, מי כתב את זה? אז כולם צעקו, הרב הזה והרב הזה והרב הזה, אמר, לא, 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 זה כתב הרב ברק. תקראו גם אתם מה שכתב. לכן אני מאמין בציונות, אני מאמין בקיומו של רוב יהודי, אני מאמין שמדינת ישראל נועדה לפתור את בעייתו של העם היהודי. אני מאמין שמדינת ישראל היא מדינת כל אזרחיה. זאת אומרת, היא מדינה שבה מי שנמצא בו, זה כתבתי בקעדה, כרטיס כניסה מיוחד, מפתח, זהב, ניתן ליהודים להיכנס למדינה הזאת. אני לא רואה בזה אפליה, אני רואה בזה את הרציונל של המדינה היהודית, אבל מי שנכנסנו לתוך המדינה, כל מי שנמצא בתוך המדינה, שוויון גמור בין כל אלה שנמצאים במדינה, שוויון ליהודים בינם לבין עצמם, אשכנזים וספרדים, כל הדבר הנורא הזה, שוויון בין יהודים לבין ערבים. ולכן השוויון הזה בעיניי, הגישה הזאת היא בעיניי מדינת כל אזרחיה. בוודאי, אני מתגורר בדגל גדול, מדינת כל אזרחיה. אבל מדינת כל אזרחיה לא אומרת שזאת לא מדינתו של העם היהודי. זאת לא אומרת שמדינת ישראל היא לא פתרון לבעיה היהודית. לא, היא כן. פתרון לבעיה היהודית זה שרוב היהודים במדינת ישראל, ואני חושב גם שאפשר למצוא נוסחה קלה מאוד, אבל זה כבר עולם אחר, והמחלוקת המדינית שקיימת עכשיו בין ממשלת ישראל לבין הפלסטינים לגבי ההגדרה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, אפשר למצוא נוסחה פשוטה מאוד וקלה מאוד, ואני כבר ניסחתי לעצמי את זה, שיפתור את כל הבעיות האלה, וגם הם יסכימו וגם אנחנו נסכים, במובן האמיתי כמו שאני מדבר, לא במובן הפוסט-ציוני, אלא במובן הציוני המלא ביותר. אנחנו מדינה שיש בה הלאום היהודי, יש לנו גם מיעוט ערבי, הלאום ערבי, הם רוצים לראות את עצמם הלאום ערבי בבקשה. על היחסים בינינו צריכים לחול האמנה האירופאית להגנת המיעוטים, היא שחלה, ואנחנו מקיימים את האמנה הזאת הרבה יותר ממה שהיא דורשת. הן מבחינת הכרה בלשון, הן מבחינת הכרה בתרבות, אתה הזכרת במקרה את התשובה שלך כעת את רות גביזון. אתה בזמנו התנגדת למינוי שלה לבית המשפט העליון כי יש לה אג'נדה. האם אתה יכול להעיד על עצמך שאין לך אג'נדה? אני לא רוצה להיכנס, אתה גורר אותי לדבר הזה בשביל שאני רוצה שתבין, אני מאוד מעריך את רות גביזון, את התלמידה שלי. היא הייתה במערכת של חוברת הראשונה של משפטים שאני לא המורה האחראי עליה, ואני איתה ביחסים קרובים כל השנים האלה עד עצם היום הזה.
זאת בכלל לא השאלה. ואין שום ספק שכדין זכתה בפרס ישראל, שקיבלה את פרס ישראל, שלחתי לה עציץ יפה ובירכתי אותה. זאת לא השאלה. אני אף פעם לא התנגדתי למינוי של רותי בגלל הדעות שלה. חלילה, כמו שאמרתי לכם מקודם, אני לא אומר לכם, אני בכלל לא התנגדתי לה, חשן אני הסכמתי אותו, אנגלד אני מסכים איתו, גוריס אני מסכים איתו, וכל אלה שופטים שהתמנו, שהיה לי מה לומר, ותמיד היה לי מה לומר, בכל המינויים האלה. לא שאלתי אף אנשים על דעותיהם, גם את רותי לא שאלתי את דעותיהם. זאת בכלל לא הייתה השאלה. והייתה פה, היה פה התבטאות לא מוצלחת שלי לשימוש במילה אג'נדה, אבל אני הסברתי את זה אחר כך, למה אני מתכוון. אבל ההסבר, זה כבר, לך תסביר שאין לך אחות, אתה כבר מוצא כבר הרגול. ואז זה רודף אותי עד עצם היום הזה. ואני מצער על כך, משום שזאת לא הייתה עמדתי. הנה אמר לכם מהי עמדתי, ואני מקווה שלפחות תבינו אותה. עמדתי היא זאת, שאדם שמנהל, שיש לו כמובן עמדות, והוא מנהל עליהם מאבק ציבורי בעיתונות, באמצעי התקשורת. מאבק שקשור בנקיטת עמדות ברורות, ציבוריות, כלפי בית המשפט, בין אם זה תקיפה, ובין אם זה הסכמה, קרמניצר. שאותו דבר אמרתי על קרמניצר, אף אחד לא בא להם טענות על זה. אבל אותו, זאת הייתה גישתי. ואני אמרתי, אדם שמנהל מאבק ציבורי, חשוב מאוד שאנשים ינהלו מאבק ציבורי, אבל לא כל, לא כל משפטן שמנהל מאבק ציבורי צריך לבוא לבית המשפט. מי שמנהל מאבק ציבורי על גבי העיתונות, תוך נקיטת עמדות ברורות שמתקיפות או לא מתקיפות את בית המשפט או את הממשלה, או את הממשלה. מוטה קרמניצר היה כל פעם יוצא אצל להעמיד לדין את אולמרט, אצל לדין את נתניהו, אצל להעמיד לדין את אריק שרון, כל הדברים הנוראים. זה בסדר כמו שאתה עושה את זה. אתה, זה לא קרש קפיצה לבוא אליו לבית המשפט העליון. בית המשפט העליון, יש דרישה של האובייקטיביות, יש דרישה של העצמאות, צריך ניתוק מכל המערכת הפעילות התוססת. אם כל זה היה נכתב במאמרים בעיתונות מדעית, אין לי בעיה עם זה. אבל ברגע שזה עובר מהעיתונות המדעית אל, אל הארנה הציבורית, כל מה שאני דורש זה צינון. אני לא אמרתי לו, צינון. כמה שנות צינון, תצאו מהעין הציבורית ואחר כך יתקבל. זה מה שאמרתי. ועל זה באה התקפה נוראה, ושאני מתנגד לאג'נדה שלך. כשאני אמר, אני אמרתי את המילה אג'נדה, אבל לא התכוונתי. לא במובן זה שאג'נדה, זאת אומרת שיש לה תפיסה, כמו שאתה שאלת אותי, הנחה אין אג'נדה, לא יודע שיש לי אג'נדה. כבוד האדם וכל הדברים האלה. אני מדבר על אג'נדה מיוחדת במינה, זו אותה אג'נדה שהיא הופכת את החלק האינטלקטואלי שהוא בסדר גמור, ועד בית המשפט, נגד בית המשפט, זה לא משנה, אבל הופכת את זה לכלי מאבק ציבורי. אתם כבר הייתם עוד קטנים אז, אבל אתם צריכים לראות את ה... שהופך את המאבק, את האג'נדה הזאת, יוצאת מתוך הוויכוח האקדמי, אל דפי העיתונות. היא כמוך זוכרת, אבל היא ציטטת, מה ההבדל בין השופט ברק לעובדיה יוסף? כל מיני דברים כאלה, זה לא בגלל שאת בעליי, זה לא משנה. אלא משום שאני חושב שמי שמגיע לבית המשפט העליון צריך להגיע כשהוא נקי מכל הדברים האלה. אתן לכם דוגמה. אני חושב שזה כבר נכתב, כתוב באיזה מקום. גדעון האוזנר היה יועץ משפטי לממשלה. אייכלר, לאחר מכן עשה חבר כנסת, לימים, והיה שר. ולימים נמאס לו מהפוליטיקה הזו. הוא דיבר עם מי שצריך לדבר, האם הוא יכול להיות מועמד לבית המשפט העליון. ואנחנו חשבנו שהוא עורך דין מצוין. אמרנו לו, לא, תתפטר, קח תקופת צינון של כמה שנים, ואז נעסוק בזה. יש מדינות, אגב, שזאת לא התרבות. יש מדינות שבהן היית סנאטור באמריקה, ולמוחרת ממנים אותך שופט. יש מדינות שבהן הנשיא המדינה, הנשיא, נעשה אחר כך שופט.
זאת אמריקה, כך נראית השליטה שלה. כולה פוליטית, מתחת לכל שופט נכתב השם, מה המפלגה, מה הדעה שלו, ואוי לנו אם אנחנו נגיע לזה. ואנחנו, התרבות שלנו הייתה כל השנים לשמור על כך שכשמגיע אדם לבית המשפט העליון, הוא נקי, לא נקי במובן זה שהוא לא מושחת, לא, שיטה, הוא נקי במובן זה שהוא לא נושא עליו מחלוקות ציבוריות שביד אדם יבוא ויגיד, הוא כבר אמר את הדבר הזה וזה וזה, אני לא רוצה לשפט. וזה לא היה משום שהיא לא הסכימה לעמדות הענייניות שלי, משום שזה לא היה קשור לעמדות העניינות, משום שבאותה מידה הפעלתי את זה גם על מוטה קרמניצר שהסכים לעמדות שלי. וגם לא אמרתי אותו דבר. מוטה, אם אתה חושב שראוי שאתה תתמנה, וזה חשוב, אתה מוכרח לקחת תקופה עצמית. וזה גם מה שאמרתי, אני נפגשתי בו, ואמרתי על מה שאני אמר לכם בפנים. ואני חושב שזה נכון. אנחנו רוצים לשמור על בית משפט עליון, א-פוליטי, עצמאי, מינויים פרופסיונליים, לא מינויים של התקדשויות בעיתונות, אני חושב שזה מה שצריך. נכון שיש לזה מחיר. המחיר הוא שמשפטנים טובים מאוד, שמביעים את עמדתם ונלחמים על עמדותיהם, לא כדווחים, אם הוא מדווח, או יש אביעד הכהן, שהוא מדווח וכותב הערות, זה מהבחינה של פעם. אבל אם המדובר בנקיטות עמדות מאוד מאוד ברורות, כן היה צריך להכיר בגיור, לא היה צריך להכיר בגיור, כן היה צריך לעשות את זה, לא צריך לעשות את זה. אני חושב שאדם כזה צריך לעבור תקופת צינון, זה הכל, זה לא מעבר לזה. טוב. השאלה, אני מקווים לסיום, אני עוד לא התחלתי את השאלות, אבל... כן, השאלה... הדבר שהייתי אומר הכי מכביד עליי באופן אישי בפסיקה שלך היא העובדה שאני חושב שאין לדעתי דוגמה בהיסטוריה שאדם בתפקיד של שופט הצליח לשנות את מהלכה של חברה שלמה. השופט הולמס היו לו כמה הצלחות אבל אחרי פטירתו. לדעתי בהשפעת הפסיקה שלך בבית המשפט העליון בזמנך השיח הציבורי במדינת ישראל עבר משיח של חובות, משיח של זכויות, משיח של אנחנו, לשיח של אני. ואני חושב שמה שקורה היום בחברה הישראלית, שכל אחד לעצמו וכל אחד מה מגיע לי, ההתנתקות של האליטות האשכנזיות מהצבא, אני חושב שזה הכל תוצר של מין אווירה את המשפט העליון. מה דרך? דרך אגב, אני יכול, לא הזמן להוכיח, אני יכול להביא הרבה הוכחות לטענה שלי. אני לא סוציולוג של המשפט, אני לא פילוסוף של המשפט, כמו שאמרת. לכן, אם אתה אומר לי שהסוציולוגיה של המשפט, הניתוח הסוציולוגי מוביל לכך, כל מה שאני יכול לומר, שאני מצר על כך. משום שזאת לא העמדה שלי. העמדה שלי היא שישנם לא רק זכויות אדם, ישנם גם חובות אדם. אני גם בעד זה, אגב, וגם נתתי לזה ביטוי ששאלו לדעתי בניסוח שצריך לקבוע בחוקה, ב-Bill of Rights, צריך לקבוע לא רק זכויות, אלא צריך לקבוע גם חובות. החל מהחובה לשרת את המדינה ולתת את הנפש של החיים שלך, אם אתה צריך לתת על מזבח המדינה וכיוצא בהם. אני מצר שהעמדה שנתפסת כעמדה רק של זכויות ולא כעמדה של חובות. היה לי אגב על זה דיון מאוד מאוד נוקב ומעניין עם, אני שכחתי עכשיו את שמו, אני זיכרון שלי אתמול לא כמו שהיה. היה חבר כנסת, הוא היה מהמבדל, אחר כך הוא היה, הוא היה מגוש אימונים, שהיה שם תקופה קצרה. חנן פורט. ואנחנו היינו ביחסים קרובים מאוד עם חנן פורט. והוא המשיך לבוא אליי גם לאחר שחדל להיות לי שלו, שדחת לו כך רוח המשפט. שאלו אותו. וחנן פורט אמר, נשמע, זה לא בסדר שמדברים רק על חובות ולא על זכויות. רק על זכויות ולא על חובות. ואני אמרתי לו, אתה צודק. ואני בהחלט מוכן שבביל אוף רייט שלנו ידובר לא רק על זכויות ולא על חובות. בשבילי זה דבר מובן מאליו, מובן מאליו. עכשיו,
מכאן לא נובע שלא צריך לדבר על זכויות. ואנחנו חיינו בתקופה, כלומר, תקופה שקדמה למהפכה החוקתית, הייתה תקופה שבה הזכות נגזרה מהחוק, והחוק תמיד היה חוקתי. עוד שעברנו עכשיו לתקופה שבו חוקתיותו של החוק נגזרת מהשאלה האם הוא פוגע בזכות באופן מידתי. מטבע הדברים, מעמדה של הזכות במהפכה החוקתית מתאפיין בכך שהזכות עלתה לרמה החוקתית. החוק המטיל את החובה ירד ברמה התת-חוקתית. יחד עם זאת, אני בטוח שאפשר לפרש גם את מה שיש בחוקה, תיקון הדמוקרטיה שיש לו בחוקה, שלטון החוק שיש לו בחוקה, מינים אחרים, גם לא רק כמעניק זכויות, אלא גם כמטיל חובות. שנית, הסמכות לקבוע בחוק חובות בצורה מידתית נתונה בחוקה עצמה, היא שמקובעת את זה. ולכן אני בהחלט בעד דיון חוקתי מאוזן גם בענייני חובות וגם בענייני זכויות, אבל אפשר להבין מדוע הפסיקה של בית המשפט היא המהפכה החוקתית ואחריה היא פסיקה שהיא רוויה שימוש בזכויות, משום שאלה מהבעיות שהתעוררו. הבעיות שהתעוררו היו בעיות שבהם אדם שזכותו נפגעה בא בטענה כנגד השלטון על הפגיעה בזכויות האלה. אבל אני חושב שזה לא יהיה נכון להבין אותי, וצר לי אם זאת תהיה מורשת שתיוותר אחריי, שאני רגיש לזכויות ולא רגיש לחובות. השאלה האחרונה, היושבים בקהל הם נמצאים במרוץ אחרי הגלימה, רוצים להיות עורכי דין בתוך מציאות שיש ריבוי עצום של עורכי דין, אז מה היית מייעץ להם כדי שביום מן הימים יהיו עורכי דין גדולים שיוכלו להופיע בבית המשפט העליון ולשנות את ההלכות של זה? לעניין לשנות את ההלכות שלך, תראו לי לומר שני דברים שעולים לזכרו. שנית, אני חושב, שנית ראשית, אני חושב שאם שופט מגיע למסקנה שהוא טעה, הוא חייב לשנות את ההלכה שלו. וזה לא בושה, בעיניי זה כבוד גדול. וצריך לבדוק שיטה כזאת שכשבית משפט השופט משנה את דעתו ואומר, טעיתי, שהטעות שלו לא תהיה קבורה, או נשפט לא יהיה משמע. אני מתנגד, והדוגמה הכי טובה, שמה שאני אומר לכם עכשיו, כתבתי בפסק דין. מכירים אותו, זה אחד הפלונים. עם המעצר מנהלי נגד אותם אנשים מלבנון, שהחזיק אותם במעצר מנהלי כקלפי מיקוח, לעניין רון ארד. אז בהתחלה ישבנו שלושה שופטים. אני הייתי עבד דין, השופט דורנר והשופט קדמי. ניתן פסק דין שניים נגד אחד. השופט קדמי ואני כנגד דעת החלטת השופט דורנר, ופסקנו שהמאסר המנהלי הוא בסדר, שיש שיקולי ביטחון. עכשיו, ברור שהיו שם שיקולי ביטחון, אבל השיקולי ביטחון היו קלפי מיקוח בשביל רון ארד. לא במובן זה שהייתה סכנה אישית מהאנשים האלה, אלה אנשים שלא הייתה שום סכנה אישית, ועד כמה שהייתה מהם סכנה אישית, הם כבר ישבו בבית הסוהר, כבר היו צריכים להשתחרר וצריכים לשלוח אותם להחזיר אותם. אוקיי. ניתן פסק הדין, נתבקש דיון נוסף. זה בא אליי, אני כמובן, משהו שהנשיא נותן דיון נוספים, מחליט דיון נוספים. כיוון שאני כתבתי פסק הדין, אז כמובן שלא, אני עוסק בזה, העברתי את זה לשופט שלמה לוין, המשנה. השופט שלמה לוין קרא את פסק הדין, לא נראה לו לגמרי מה שכתבתי, נתן דיון נוסף. ישבתי בדיון נוסף, 9 או 11 שופטים, אם אני זוכר, והיה לנו ויכוח כבד בינינו לבין עצמנו. ואני בוויכוח הזה הבעתי את העמדה שאני טעיתי. ושאני חושב שהשופט דורנר צדקה, לא כל כך מטעמי, אבל לא חשוב, שאני חושב שהיא צדקה. ואני מציע לחבריי לקבל את הדיון הנוסף ולבטל פסק הדין שלנו. באו החברים שלי ואמרו לי, תשמע, אם אתה כזה לארג' תכתוב את פסק הדין.
אמר להם, תודה שאתם מאמינים, סומכים עליי, שאני אוכל לכתוב את פסק הדין. ואני כתבתי פסק הדין, שבו אמרתי, מדוע אני חושב שאני טעיתי. אני מציע מכם, אנא תקראו את פסק הדין, לא לגבי השאלה של למה טעיתי, אלא הוספתי שם קטע, שאומר כמה חשוב לשופט להבין שהוא עשוי לטעות, ושאם הוא טועה, שהוא צריך לומר שהוא טעה, וזה לא ביזיון, וזה לא בושה, וכו' וכו' וכו'. זה דבר אחר. נקודה שנייה, אני אחזור לנקודה הראשונה. דבר שני, בעניין הראשון שאמרת, בעניין הזה, כשאני פרשתי, אתם יודעים, אחרי פרישה, בבוקר ישנו הטקס, ובצהריים יש ארוחת צהריים, של כל השופטים עם בעיותיהם, והשופט שפרש, בא גם עם משפחתו. ויושב ליד הנשיא, לא, אני פרשתי, נשבתי לידי, הייתה, אבל שם גם ישב, ואני חושב שגם לנדו ישב. ואני אמרתי לחברים שלי, כמה דברים שלי, צדות, רוחניות, על בין השאר אמרתם, תראו, יש לי לכם בקשה, שתי בקשות. אני מקווה שלא תסתו מפסקי הדין שלי, רק משום שהם שלי. ואני מקווה שלא תימנו מלסתות מפסקי הדין שלי, במקום שאתם חושבים שצריך לסתות, רק משום שם שם. משום שדעו לכם, זה יהיה, אם תעשו כך, ותחשבו שאני טעיתי, לא תסתו מפסק הדין רק משום שאני כתבתי אותו, זאת תהיה צורת חשיבה ופעולה שנוגדת ניגוד גמור לכל מה שאני מאמין. משום שאני מאמין שהמשפט חייב להתפתח, ומה שנפסק היום לא יהיה מה שיהיה מחר, או בעוד 10, 20, 30 שנה. וזה יהיה לכבוד גדול בשבילי, אם בהתפתחות בהלכה, תביא לי את כך שתוספו לסתות את פסקי הדין שלי. אז זה לגבי הסתירה. מה אני יכול לומר ל... אני לא יודע, אני לא מטיב בשער בדברים האלה. אני יכול להגיד לכם מה שאמרתי לילדים שלי. מתוך הארבעה רק אחד עוסק, כולם למדו משפטים אגב, אבל רק אחד מהם עוסק במשפטים. השאר לא עוסקים במשפטים. אני אמרתי לילדים שלי, תהיו שלמים עם עצמם. זה כל מה שיש לומר. להיות שלם עם עצמם. לא חרב להסכים, לא לעשות מה שהקראת עושה. תהיו שלמים עם עצמם. והשלמות הזאת שלכם ועצמכם, תביא אתכם לידי כך שאתם גם תהיו שלמים עם המשפט. שהמשפט ייתן לכם את החיים ואתם תיתנו חיים למשפט. תודה רבה.